וסבדה ואילה שמיש בני ישראל הבוי מצרימה. הפונט הזה ובשעה זה אשתה יין זיין הרי ממצרים, זיין זה זכרי מתנגנצן שטורים, ונלס בלבטים וכולו, איז לי שינו לשינם, לי שינה הנהגוסם, וסבדה זלבה, רובין שימן נחסו, רובין שימן ילו, ובמהירה בימינו ממש, בנערינו, בזקנינו, ובבנינו, בבניסינו. Meine Nissen noch zu den Nigunim Ha-Juduim, von wie wohnt Mashiach? Nau, wo seine Seele 10 Kadoshim? Nun.